אני מקווה שתקום פה קבוצה של אלפי גיבורי חיל, שהיא תהיה מן משמרות גיבורי החיל, שיעמדו ויגנו על אנשים שחושבים כמוני, שחושבים על תוכן שהוא מוסרי ואתי, לא מתנשא וחזק בעמדה שלו, ולא יגרמו לכך שנפחד מאנשים כמו הצל או אחרים. וככל שכוחות פיזית יעמדו איתנו, יעמדו וישמרו עלינו, שלא נקבל מכות רצח מאלמונים פשיסטים גזענים שבצוק איתן עוד טרם הכניסה הקרקעית הלכו לשבור את העצמות של האנשים עם חשיבה אחרת שהפגינו נגד המלחמה הזו בצוק איתן, בהבימה, שאלפים יעמדו וישמרו עליהם, שהמשטרה תהיה חוצץ חיץ, לא כמו היום שבערב יום הזיכרון המשותף שהורים שכולים עוברים בתוך איזשהו גשר צר עם אחרים שיורקים בהם, ישראלים, לבושי דגלים, כחול לבן, וקוראים להם בוגדים, הורים שכולים נקראים בוגדים. איפה המשטרה? איפה החלוקה? ואני מקווה שהיום קרוב שהשינוי שמתרחש עלינו, ההקצנה הזו, זה הקצנה שלו ועד מפחד. והפחד הוא קודם כל של המנהיג. והמנהיג מכוון לשליטה, קודם כל במפלגה שלו עצמו, שבה הוא נבחר כמנהיג, ואחר כך במדינה שלו עצמו, שבה הוא נבחר כמנהיג. זה המשחק, הוא לא ממציא. כן, מול המשחק הזה, המנהיג הזה משתמש בפחד, באמצעים של פחד והפחדה, ואני אומר, אין מה לפחד. אין מה לפחד. אוקיי? אנחנו אחראים לגורלנו. האחריות היא אצלנו. איפה האלפי צעירים, גיבורים שיעמדו וישמרו על האנשים, אם זה ערב של שוברים שתיקה בחיפה, שיעמדו שם 300-400 צעירים חצונים, ולא ייתנו לרעים להתקרב, וייתנו לאנשים לדבר. מי קובע איך הכנסת נבחרת, אם לא הכנסת קובעת? מדוע שהכנסת תקבע איך היא נבחרת? למה אין משאל עם על איך הכנסת נבחרת? שהוא 2-3 אלטרנטיבות ויהיה משאל עם. לא ייתכן שהכנסת בוחרת איך היא נבחרת, והכנסת בוחרת ומאשרת את הממשלה ששולטת בכנסת. והכנסת נשארת ריקה מתוכן, לא יכולה להעביר שום חוק שהקואליציה לא רוצה בו. כן, זה המצא. זאת לא דמוקרטיה. כי אם זאת דמוקרטיה, אז גם בסוריה, בימים של אסל, זה דמוקרטיה. גם פוטין זה דמוקרטיה. גם צ'צ'ניה שמכניסה אנשים שהם גייז למחנות מעצר והסגר, היא דמוקרטיה. למה יש שם בחירות והשליט נבחר? זה שיש בחירות והשליט נבחר ואנשים זורקים פתק לקלפי, זה לא דמוקרטיה. דמוקרטיה זה שיש לי קשר ישיר עם הנבחר שיושב שם, לא דרך מפלגה. האחריות אצלי, אני יכול לפטר אותו, אני יכול לזרוק אותו, את הדין וחשבון שייתן לי, שיהיה חבר שס, אבל דין וחשבון, אני בחרתי אותו. שיהיה חבר מרץ, תדין וחשבון, אני בחרתי אותו. אתה יודע, זה הכל זה, אתה הולכנן לא, אני בא ואני אומר שהעסק פה ללא השוואה הוא לאחרים. בהשוואה לעצמו, למה שהוא יכול להיות. זה כמו שיש אישה שהיא כל כך יפה וחכמה, או חכמה ויפה, אוקיי? היא מסתירה את זה. היא בלויה, והיא קרועה, והיא פגועה, ופצעיה פתוחים. מה
יש לה את כל האמצעים, גם להתרפא, גם להתלבש, הכל פה נמצא. תוצאה מזה שראש הממשלה מדבר, יכולים לבוא שוטרים בדרגות, זה המעגל השביעי הרחוק ממנו, שוטרים בשטח, אוקיי? מפגינים מול הבית של מנדלבליט, כן. אסור להם להפגין 100 מטר מהבית. כן, ראיתי שדור. מני נפתלי מפגין 120 מטר מהבית. יכול לבוא אליו שוטר, בלה, שרוצה לרצות את המפקד שלו. וימשוך את מני נפתלי לשיחה אישית, לתוך ה-100 מטר מהבית של מנדלבליט, ואז יעצור אותו על הפרת פרק. יכול להיות הפגנה. אתה מתאר משהו שראית? אני, כמשהו אמיתי שקרה. Okay. זאת אומרת, הדרגים הנמוכים בשטח רוצים לרצות את המפכ"ל המשטרה שרוצה לרצות, שרוצה... הלך רוח שמחלחל לתוך המציאות. כן. אתמול ברמת השרון, שוטרים עם יסם, הראו לתלמידי בית ספר מה קורה באירוח של מחבל. אוקיי? לא, לא, לא. הם עשו הדמיה. אוקיי. שהם כובשים בית ויש איזה מחבל שיורה שם לפני תלמידים. והמחבל דימה שהוא נפגע והוא נפל לרצפה ושכב ללא תנועה. והיסם הסתר עליו עם יריות שהוא שורב מת על הרצפה. ההורים קמו בצעקה. מה קורה פה? דיברנו קודם על אלתרמן, יש עוד מושג של אלתרמן מאוד מאוד בשבח הקיבוץ, שיר שנקרא חצרו של קיבוץ, כאילו תא של חיים אוטופיים וחיי עמל ויצירה וחזון לעתיד. עכשיו חצרו של קיבוץ ברוב רובם של הקיבוצים בארץ היא מקום סגור, לא המקום סגור, האנשים, ובייחוד בייחוד הדור השני והשלישי, סגורים בפחות מדלת אמות של הקיום האישי. עובדים יפה ומחנכים יפה את הילדים ומנשקים אותם לפני השינה, אבל לגמרי נתונים בעלתה ובסנברים לגבי המציאות שעופפת אותנו. הייתה לפני שלושה שבועות דומני במוצאי שבת הפגנה ענקית של שלום עכשיו בכיכר רבין בתל אביב. שבועיים. הייתי מצפה שיבואו מאות אוטובוסים מהקיבוצים מכל מקום ביוזמה שלהם. לא קרה. אז יתלפן אליי מחר מישהו ויגיד, אנחנו מרמות הזדרכת. בנו שבעה אנשים ועוד ילד קטן, כן? אבל יש לכם 300 חברים ברמות הזדרכת. ו-230 בנווה בקלאווה, ואף אחד מהם לא בא. ואמרתי, ובכמה קיבוצים הצעירים רוצים להגיש תביעה נגד אוסם. אתה יודע מה זה אוסם? החברה של... אתה יודע... אוסם. קרקרים וכולי, ויש להם בייגלח שקוראים להם שטוחים. נכון. אז על נגד אוסם שגנבה להם את השם. את השם שלהם. אוקיי. כן, אני לא מתבייש, צריך לומר את הדברים, אתה מבין? זה בשביל לעורר שינוי. בוא ניגש לעבודה, כן? יאללה. של, אמרתי שסיימנו, אני רק אגיד עוד להסביר למה זה חד פעמי. אחד ממשתתפי הקובץ, שכל הדברים שלו בקובץ הם בבכי, ממש בבכי, והוא איש מבוגר וחזק, הוא כבר לא, גם הוא לא בא על האדמה הזאת, שמו מנחם שלח, נער פליט מיוגוסלביה, שאומץ בקיבוץ משמר העמק, ומאז השתתף בארבע מלחמות.
ואחת ממלחמת ששת הימים. אחרי זה השתתף בעוד מלחמה. הוא מת כבר בזקנה, היה פרופסור או דוקטור להיסטוריה באורנים של השואה באזור יוגוסלביה וכולי, והוא היה אחד מאלה שהיה בחבורה המופלאה הזאת שלנו. שבלי שהכרתו, הכרתי אותו, פנינו אליו והוא התגייס ויזם שיחות ועשה והכל מתוך מסירות מלאה לעניין. הוא אמר את המשפט הבא: השיחות הללו שבשיח לוחמים היו אפשריות רק משום שהיה רגע חסד מסוים, רגע הוא מתכוון, לא רגע על השעון, עכשיו יומיים או שבוע או שבוע ועוד חצי יום, היה רגע חסד מסוים שבו החוויות הטראומטיות עדיין לא הודחקו, אלה שאני פת שהשכלתי לקבל אותם ישר בפרצוף בזבנגים חזקים דרך מיצב הסאונד הזה, אני חוזר על המשפט שלו, רגע חסד מסוים שבו החוויות הטראומטיות עדיין לא הודחקו והפטליזם עדיין לא צמח. פטליזם זאת אומרת, אני לא מדבר ולא מספר לאשתי, והיא אומרת, הלילה התעוררת בצעקות ובבכיות ולא הבנתי מה אתה רוצה, אני נועל את פי. אמרתי לך קודם על צייר מקסיקאי תמיו, לדיאגו ריברה, שכולם מכירים אותו, יש פורטרט שבו משני הצדדים של הפה, אתה יודע מה זה פטיליה? עם פטיליה שעליה היו מבשלים, ויש באמצע איזה בד כזה, ואתה מעלה אותו עם מין ברזון כזה. זה היה ככה לסתום את הפה, כלומר, לאטום את הפה, לא לדבר. תודה רבה לך. תודה רבה לך.